חזן שבאמת רוצה לחיות את התפילה, השבת למשל זה נהוונד, אני רק אומר דוגמה, בארץ חיג'אז, מה אתה עושה? יש מושג בתורה שאנחנו אומרים, אם תעזבני יום, יומיים עזבך, כן? כל הזמן הרבנים אמרו לנו ששער השירה זה ליד שער התורה, יש בזה רגש, יש בזה הרבה עניין, יש בזה סודות בשירה. לא רק 70 פנים לתורה, יש 7 מיליונים של פנים במוזיקה, זה הים גדול ורחב ידיים. כשאתה נמצא בתפילה ואתה תכננת את התפילה, לא תכננת איך אני אגיד בילופינו ובאיזה מקם אני אעשה ישתבח ואיך אני אעשה את וקרבתנו, זה לא העניין. העניין הוא כמה שמעת את המקם של אותו שבת. עזבת את זה ועלית על הטבע ואמרת מה יהיה יהיה ואיך זה יצא יצא, אז אתה מרגיש שאתה כביכול חס ושלום עני בצלילים. על כן אתה לא מוצא את מקומך באותו מקם, אין לך מספיק צלילים כדי, איך אומרים, למתוח את אותו מקם, ואתה עובר למקם אחר כדי למלות את הזמן. אם ניקח למשל דוגמה, אני אוהב הרבה דוגמאות, כל דבר יש לו דוגמה. אם אנחנו נלך לשוק העיראקים ונראה איך עושים פיתה, יש להם בצק, הבצק הזה, אנחנו כל הזמן שומעים את הקול הזה, עושים אותו עד דק עד עפר, לוקחים כרית בשיטה הישנה ומותחים אותו ימינה שמאלה עד שהבצק יושב ככה טוב על הקר, מדביקים אותו אחר כך. אבל אם תיקח את הבצק הזה, כן, ותזרוק אותו, מה יצא ממנו? אפילו לא, איך אומרים, גלוב תימני. צריך להכין אותו, צריך למתוח אותו. אותו דבר המקם, שאתה שומע צלילים, וזה טיפ מאוד חשוב לכל חזן מתחיל מתקדם מומחה ככל שיהיה. אם תעזבני יום יומיים עזבך, אם אני לא אשמע ביום חמישי וביום שישי שירים, אפילו לא רק שירים עתיקים, אפילו חזן כלשהו, שים את הקסטה של משה, שים קסטה של ציון ותשמע 3-4 שירים באותו מקם, כן? אז אתה בנית לך עוד כמה צלילים באותו מקם, אתה בא לתפילה כבר מוכן. אבל אם לא שמעת כל השבוע ועלית כמו שאומרים על בב אללה, מה יצא, פתאום אתה מרגיש שאתה עני בצלילים, לא, אין לך עושר, חסר לך משהו. ההכנה לפני התפילה זה ההכנה הכי טובה. אני יודע זה מניסיון, לא משנה באיזה גיל, שאם עליתי לתפילה ולא הכנתי את זה לפני זה, אבל אם אני שם כמה שירים באותו מקם, התפילה שלי יוצאת אחרת לגמרי. יש הרבה חזנים שאתם תשמעו אותם, לוקחים דפים שלמים, הדף הזה אני אקדיש אותו, נכנס להם איזו הערה באמצע התפילה, בתואן נסביק של ורדה, הוא נמצא במקם נהוון, אז הוא מתחיל, הוא חי את השיר, וכל הדף הוא עושה את זה על השיר הזה, לוקח את הדף ההוא, נכנס לרס, הוא רוצה לעשות אנסק כל הדף ההוא. מה עשינו פה? הפכנו את התפילה לקרעים. חזן צריך להגיע לדרגה ולמקום שהוא יוצר את התפילה, הוא יוצר את הסטייל של התפילה. כמובן ששמענו את ראובן, את שמעון ולמדנו מכולם, אבל אם אתה לוקח מקצת מכל אחד ואחד בטעמים שלהם ובסטייל שלהם ואתה בונה סטייל של עצמך, אז יגידו זה התפילה של זה, לא דקלמת. אותו דבר אמור לגבי קולן, יש הרבה חזנים שמשתמשים בקולן. מהו הקולן בעצם? יש שתי סוג קולן, בשפה המוזיקה קוראים לזה A פלט ו-B פלט, זה טונים שונים, לאחד שהוא טנור ולאחד שהוא בריטון. הוא שומע את הקולן הזה, הוא דופק את הקולן, או שהוא שם את זה על גבי השולחן, או שהוא מצמיד את זה לאוזן, והוא שומע טם, וככה הוא בונה את התפילה. באמצע התפילה הוא שומע אם הוא ברח מהטון לגמרי, או שהוא נמצא עדיין קרוב, או בטון עצמו. זה כבר, איך אומרים, מקצועיות. היו חזנים בעלי שם, שבלעדי הקולן הזה לא יכלו הם היו מרגישים שבלי הקולן הזה אני לא יכול לחזן, כי אני אברח מהטון, והקולן הזה ייתן לי את החזרה לטון. בדיוק כמו שהזכרנו מקודם, יש הרבה נגנים בתור זמר, אתה שר משהו ואתה מתחיל לעשות כל מיני פיתוחי חותם, תפתח, ואתה שומע הנגן כל הזמן רוצה להחזיר אותך הבית.
זה לא טוב. מה קורה? זה קל. עשית לעצמך חיים קיים, אז אתה מרשה לעצמך לעשות מה שאתה רוצה, תיפול, תקום, תעשה מה... אבל יש לי את הנגן, אין בעיה, הוא ייתן לי את ביד בסוף. אבל זה לא מראה על מקצועיות. זה אותו דבר שאתה אומרים לך, תשמע, המקם הזה מתחיל מהתו הזה לתו ההוא. זה כמו גלגלי העזר לאופניים. אתה צריך לעמוד על התיבה ולהיות בטוח בעצמך, אני יודע את המקם, המקם אצלי הוא עשיר בצלילים, אני יכול להביא אותו בכל מיני צורות, ועדיין חזן שיהיה לו ראש סטריאופוני. מה זה ראש סטריאופוני? הטון ההתחלתי שישמור אותו באוזן אחת, ובאוזן השנייה שיעשה מה שהוא רוצה.